בכלל. שיום שלא אומרים תחנון, גם לא אומרים במנחה שלפניו. אבל הכלל הזה, יש יוצאים מן הכלל. זה לא כלל גדול. למשל, ערב ראש השנה, ערב יום הכיפורים, ויש שלא אומרים ערב פסח שני, סליחה שאומרים, יש שאומרים ערב פסח שני, יש שאומרים ערב ל"ג בעומר. ערב ל"ג בעומר זה דומה, גם ערב פסח שני, כי זה בזמן ספירת העומר. כי בכל זאת זה ספירת העומר. ורבינו הרב ציודה אמר, בגלל שזה יום הזיכרון לחללי צה"ל. שמא תאמר, גם בתענית אסתר לא אומרים תחנון. אבל בגלל שזה יום צום. לא. כיוון שזה יום צום, אז אנחנו מצטערים ועושים תשובה על ידי הצום. אבל יום הזיכרון לחללי צה"ל, מה אתה עושה? חוץ מלומר תהילים, אין מלא רחמים, אז לפחות לומר תחנון, אבל יש שלא אומרים. אבל כיוון שרבינו הרב סעודה אמר, אנחנו אומרים. האם יש עניין לעמוד בספירה? ומה העניין? מה נכון לעשות בזמן הצפירה? האם אין בזה איסור של חוקות הגויים? אין בזה איסור של חוקות הגויים, כי הגויים לא, אין להם צפירה. קוראים לזה תירוץ בלבטי. זה לא תירוץ למדני, זה תירוץ בלבטי. אולי יש שתי מדינות שכן יש צפירה, אולי הולנד, אני לא זוכר. אז זה לא יכול להיות חוקות הגויים. אבל החרדים אומרים, יש לזה ריח של חוקות הגויים. טוב. ודאי זה לא חוקות הגויים. גם חוקות הגויים, יש מחלוקת. כל דבר שהגויים עושים אסור, לגויים יש משקפיים, לגויים יש מכנסיים, לגויים יש שעון. אלא התוספות והמעריק אומרים, רק דבר שיש לו סרך עבודה זרה, התוספות. כמו, אני יודע מה התאריך גוי, או שיש בזה פריצות, בבגד לא צנוע, בבגד לא צנוע ממילא אסור, טוב. או דבר שהוא הבל אבל. צרך עבודה זרה, צרך צניעות, הבל הבלים. אבל אם זה דבר שיש בו סברה, אין בזה חוקות הגויים. הגר"א מחמיר, ואומר גם אם יש בזה סברה, אסור, ומה הגדר שלו? כל דבר שלולא הגויים היית עושה, זה לא חוקות הגויים. אם הגויים לא היו ממציאים שעון, אני הייתי ממציא שעון. אבל ספירה, נגיד שהגויים היו צופרים, לא היינו ממציאים. טוב, אבל רוב הראשונים והאחרונים פוסקים לא כמו הגר"א. וגם אמרנו שבמקרה שלנו, גויים לא עושים את זה. אז גם הגר"א יסכים. אפילו אם הגויים עושים, עובדה כי עשינו מעצמנו. עכשיו, מה הסברה של חוקות הגויים, של הצפירה? להתייחד עם אלה שמסרו נפשם. לחשוב דקה על אלה שמסרו נפשם בגבורה ולהתמלא גבורה. יש אומרים, האם אפשר ללמוד תורה בזמן הצפירה? או לומר תהילים בזמן הצפירה? אפשר לחשוב
השאלה היא על ידי למדנים, כמו הגאון מווילנה, שעשה סיכום שכל חייו היה לו רבע שעה ביטול תורה או משהו. לא להגזים, לא כאלה למדנים, דקה של לימוד תורה. לא זוכר מי היה חולה, רב שמעון שקוף, אז אספו זכויות, שאדם ייתן זכות לימוד תורה. אחד נתן שעה, אחד נתן שבוע, חפץ חיים נתן דקה. וזה הכל. אם היית יודע מה זה דקה לימוד תורה. הרי הגאון אומר בשנות אליהו, אלו דברים שאין להם שיעור, תלמוד תורה כנגד כולם, שכל מילה של לימוד תורה זה כמו תרי"ג מצוות. ובדקה, בערך אתה אומר, כל מילה זה בערך שנייה. זאת אומרת, 60 מילים. 60 כפול תרי"ג, 4,000. לא. 40,000. 600 כפול 60. 40,000. 40,000 מצוות. או, זה כבר חשבון. נכון, נכון. צודק. אבל אנחנו לא מהמדרגה הזאת. וגם לחשוב מחשבות. על גבורה, על מסירות נפש ועל הכרת טובה, זה לא ביטול תורה. אחרת לא נעשה גם חשבון נפש וגם לא נאמר תהילים, כי זה ביטול תורה. זה תורה. עד כאן השאלות האלה. מה? אפשר לומר תהילים כבר. לכתחילה היה ראוי במקום צפירה לומר תהילים, אבל זה לא השעה ה-15. אפשר לומר תהילים, אפשר לומר תהילים. יותר טוב לעשות חשבון נפש של גבורה וכו'. לא לפרוש מהציבור וכו'. אבל אפשר לומר. כן? של מה? לא יודע, מישהו המציא את זה. לא יודע מי, אין אף כמי. כן, לא לפרוש מהציבור. לא יותר מדי, כל הדיונים האלה, כמעט אמרתי, זה ביטול תורה. זה לא ביטול תורה, זה תורה. ספירה. האם מותר ממתי מותר להסתפר ליום עצמאות? מותר להסתפר לפני השקיעה, כדי להיכנס ליום העצמאות, מסופר. אבל הספר סגור, אז אחרי מוקדם, זה ספר. אותו דבר מי שמתגלה, מתגלה לפני השקיעה. אבל אם אין ספר, או אני לא אוכל, למשל אני הסתפרתי הבוקר, אני לא הולך לספר. אף פעם לא הלכתי לספר, יש לי מכונת גילוח. קניתי לפני 50 שנה, היא עדיין פה. לא מכונת גילוח, מכונת תספורת, היא עדיין פה. מי צריך ספר שעושה לך פה יפה, פה יפה. אבל היא מכונה, וזהו, מתי אני אעשה? אני אביא פה מכונה ו... נתחיל בזה. לכן, הכי מאוחר שאפשר. יש אומרים, האם אפשר להסתפר ביום עצמו? זה תלוי. אם הוא היה אנוס, אז זה יותר טוב. אבל לא לתכנן, אחרת זה סימן. הוא סתם תופס טרמפ על יום עצמאות כדי להסתפר, ולא באמת בשביל כבוד יום עצמאות. האם מותר להתחתן ביום עצמו? כן. מותר להתחתן, מותר לרקוד. האם מותר לרקוד ערב יום עצמו? שאלה מעניינת. האם מותר לרקוד
אני לא מדבר על ליל יום עצמאות. ערב יום עצמאות, נגיד, בצהריים, משהו כזה. אבל ביום עצמאות מותר לרקוד, מותר לנגן, מותר להתחתן. מזל טוב. עד כאן. כן, כן. האם יום עצמאות נדחה? לא, הוקדם. היה צריך להיות בשבת. וזה הוקדם ליום חמישה באייר. היום זה שניים באייר. האם זה הוקדם ליום חמישי? האם נשאר משהו? זה היה צריך להיות ביום שישי. צריך להיות בשבת. אז מה אתה רוצה לעשות בשבת? מה? עכשיו צריך לומר, זה שאלה אמיתית. כי זה דומה לפורים משולש. שלא קוראים במגילה בשבת. שמא יטלטל 400. אז קוראים במגילה ביום שישי. כמו הפרזים. אבל, ומתנות לאביונים, וזה גם. ונשלוח מנות, תעודה, יום ראשון. ובשבת על הניסים וזה. אז אולי נעשה יום עצמאות משולש, משהו כזה, או כפול. ככה כתב הרב גורן. מובא בספר הלכות יום עצמאות ויום ירושלים. לרב נחום פרופסור רקון. הוא הביא תשובת הרב גור. ובוודאי, הלל, אתה יכול לומר בשבת, מה הבעיה? זה יום עצמאות, נרקוד, נטייל, נצעצל, ו... לא. אבל זה לא תמיד כך. למשל תשעה באב, נדחה לגמרי. ולא אומרים טוב, והקריאת התורה של תשעה באב, אפשר בשבת. נדחה לגמרי. כי צום נדחה. לא מוקדם. חג מקדימי. אז יש שם תשובה של הרב יעקב אריאל, שהוא אומר שלא אותו דבר, אלא אם זה הוקדם, הכל הוקדם. ולכן, בשבת, אין שום דבר, לפעמים זה מוקדם מיום שישי לשנה, זה צריך להיות יום שישי או יום שישי? לפעמים זה יום שישי, מקדימים. טוב, נו, אז אפשר לא לומר תחנון ביום שישי. לא סוף העולם. אבל לא להסתפר ולא להתגלח וכו' וכו'. יש הוכחה היסטורית. שאני המצאתי. כל חודש אני ממציא משהו. יום עצמאות הראשון של מדינת ישראל הוקדם. כי יום שהמנדט נפסק היה צריך להיות בשבת. וכדי שלא יהיה חילול שבת, הכריזו על המדינה יום לפני. אז אתה רואה שבמהות בעצם היצירה, בעצם העניין, החליס, חלוט, חליס, החליס של יום העצמאות זה יום לפני כן, וזה היה כדי למנוע חילול שבת. יוצא שמדינת ישראל קמה ביום ה' באייר כדי למנוע חילול שבת. היה מזה רבע. כי הערבים לא תכננו וזה, ופתאום הקמנו מדינה. מכאן שמי ששומר שבת, מלבד הקדושה, הוא זוכה לברכה העליונה. אז אתה רואה שבמהות יום עצמאות יכול להיות מוגדר. אז אני המצאתי את ההוכחה הזאת. אני לא יודע מה זה מוכיח, אבל זה יפה, כן? כי יהיה חילול שבת גם יום.
לפני זה ייכנסו לתוך השם. מה השאלה לגבי הנושא? מי אומר ישראל? כן, יזכור ישראל. יזכור, אין לזה מקור בש"ס פוסקים. אבל תמיד אומרים יזכור אלוקים, לא יזכור ישראל. זה בשביל החילונים, יזכור ישראל. זה מה יזכור אלוקים. זה פשטות. האם היה מותר להם להתגלח לפני החלטה? כן, לכאורה. וגם, אפילו בכ"ט בנובמבר, רקדו ברחובות. וגם יום עצמאות, רקדו ברחובות. עם הכרזת. טוב, מכאן לחתן. הרבה פעמים חתנים, זאת אומרת, בדרך לחתונה מתלבטים מאוד. הם אומרים, הרגש שלי עולה ויורד, עולה ויורד, ולפעמים בכלל הרגש שלי חלש. הוא מחליט שכן, הרגש נופל, מחליט שלא, הרגש עולה. תשובה. אנחנו לא יודעים איפה בא הרגש. אין לזה שום סברה. יש אומרים, כי בגיל שנתיים התאהבת בילדה בת שנתיים, והיא דומה. תיאוריה ב', בגיל שנתיים התאהבת בדודה שלך, בת 20, והיא דומה. תיאוריה שלישית, בגיל שנתיים התאהבת בתמונה של ילדה בספר, ילדים, והיא דומה. יש אומרים לא, בגלגול הקודם, טוב, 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 בסדר. זה ערפל פרט. לא יודע. הפילוסוף וולטר כתב מילון עממי. תעשו עליו על זה, אבל הוא לא אכפת לו. מה זה יופי? אמר, תלוי. אם אתה שואל פער, פרה. קרפד, קרפדה. סיני, סיני. כושי, כושי. אם תשאל פילוסוף, הוא יענה בבליל מילים בלתי מובן. צודק. קידושין י"ז, קלה ענווה חסודה. אף על פי שהיא חיגרת וסור. אנחנו לא יודעים איפה בא הרגע. לכן אנחנו גם לא יודעים איך הוא. ורוב הזוגות עוברים מה שנקרא משבר שחיקת אהבה רומנטית. אהבה רומנטית, הופ, נעלמת, שלוש שנים. זה הממוצע. יכול להיות 30, יכול להיות 200, יכול להיות 3 חודשים, 3 שבועות, 3 ימים, 3 שעות. מינוס 3 ימים, גם יכול. אנחנו לא יודעים. אין שליטה על הרגש. אבל, אם אדם יש לו חיבה, הוא מרגיש קצת, אפשר לפתח. אבל אי אפשר לבנות עליו. ומעשה בתלמיד חכם גדול, שיושב פה, ששאל את הרב ציודה איך בוחרים בת זוג, הוא אמר בשכל. אז הוא שאל ברגש, גם לבהמות יש רגש. תלמיד החכם הגדול הזה, זה לא אני. א', אני לא תלמיד חכם, ב', אני עומד. הוא יושב שם, לא, הוא יושב. הוא מתבייש. הרב גרינזל, הוא סיפר לכולם. אבל, אז מה יהיה? נחיה בלי רגש. אמר רבינו הרב ציודה בארבע מילים. רומנטיקה זה אחר הניסיון. רומנטיקה זה אהבה ראשונה. זה אחרי הניסיון. איך זה נבנה אחרי ניסיון? על ידי נתינה, גם על ידי קבלה.
ועוד יותר על ידי נפש. זה בונה, זה מתייצב. זה לוקח זמן. ספר חינוך אומר לוקח שנה, נקי לביתו שנה וכו'. אז זה מתייצב. אבל לפני החתונה, זה עולה ויורד, עולה ויורד. יש בזה ממד אגואיסטי. אני לא אוהב אותה. אני אוהב את עצמי. אני אוהב להתרגש. וכשאני חושב עליה, אני מתרגש. אני מכין לי תה, אני מתרגש. חושב עליה, איך אומרים כשהמרק מלוח מדי, המבשלת מאוהבת. אבל מה זה קשור לאהבה? לאהוב את הזולת, זה לטיב לזולת. אז יש מרכיב אגואיסט, זה לא אסור בגלל זה. לא אמרנו אסור. גם כשאתה אוכל פה יטריות זה אגואיסטי. אחרים לא אוכלים את היטריות שלך. אבל אי אפשר לבנות רק על מרכיב אגואיסט. אלא הוא מצטרף לאחרים, אני יודע זה, הוא מסתכל. טוב, עד כאן דברי חתונה. עכשיו החתן יגיד שאני אגיד את זה.